מצליח מול קשיים לבדנים. ומול התמודדות בכל מיני דברים, שחלקם הם... או התמודדות בנושאים שבעבר היותר רחוק והיותר קרוב, או שבכלל לא התמודדנו איתם, או שפחות היינו צריכים לתת להם תשובות. וכשאני אומר התמודדות עם מפקדים, באיכויות היותר טובות, זה לב ליבו של הצבא. וזה מה שיקבע את היכולות האמיתיות של הצבא. כי כל זמן שיש במדינת ישראל גיוס חובה, להערכתי ימשיכו להיות לנו חיילים מצוינים. עם מוטיבציה, עם רצון לתרום, ולא חשוב, לא שלא חשוב, אבל בכל מיני סיבות. הסיבות למה יש להם רצון לתרום השתנה והן משתנות עם הזמן. אבל בסך הכל המניע שלהם להצליח ולתרום, לדעתי, עם זה לא תהיה לנו בעיה. אחד את היום, ומה המשך?